לא ידעתי כאילו איך לאכול את זה. מי יצא עם 1.5 מיליון בנות? אמא ואבא, יש לי משהו לספר לכם. לפני 6 שנים יצאתי מהארון, ובשישי אני יוצא לפגוש אחרים שעברו בדיוק את זה. אבא שלי אמר שהוא בכלל לא ידע. היא ואבא שלי עשו לי מין התעמתות כזאת מאוד מאוד דרמטית. כן, זה מגיל אותי, מה לעשות? זה בגלל זה אני אידיוט. טוב לנשק את הגברים, אה? ביי!